בשביל הרגשה שמשהו טוב עמד לקרות בבתים בחצרות יש צבעים קווים צורות יש אוויר חדש לנשום גם בלב שלי פתאום נפתחים החדש הראל סקאט, מי שהיה זמר השנה, איש השנה במוזיקה זכה במופע השנה, בשיר השנה משיק מופע בכורה אחרי הופעות חורף אינטימיות מופע בכורה גדול בשם שוב מאושר כמה דקות לפני ההופעה תפסנו אותו לשיחה בואו תראו איך הוא עדיין מתרגש. אני מאוד מתרגש, מאוד מאוד. תמיד אני אומר, נמאס לי כבר, זה מוריד לי שנים מהחיים, אבל באותה נשימה אני אומר שאם זה ייעלם לי, אז אין לי שום סיבה להיות כאן. רציתי להשתחרר, והילד נשאר, וחוזר שוב התודה, אחרי 20 שנה. נורא נורא רציתי להופיע באולם הזה. וזה היה התאריך היחידי שהיה פנוי, זה של ההצגה שלנו, ואמרו לי, אם אתה רוצה, אנחנו נוכל לדחוף את זה באמצע. אמרתי להם, בוודאי, לא אכפת לי גם שיהיה לי 20 הצגות, לפני זה אני אסתדר. כי זה אולם פשוט מדהים להופיע בו, ועצם זה שהם נתנו לי בכלל את הבחירה, ונתנו לי את הלגיטימציה להופיע כאן, זה מבחינתי הישג מאוד גדול. כמה שעות לפני הופעה, גם אם אני לא חושב על זה, הגוף שלי אוטומטית מתחיל לתת אותות. זה כאילו, הגוף שלי עובד אחרת, ואני עובד אחרת. גם אני אנסה להפריד ביניהם. זה פשוט לא יעבוד, הגוף שלי מתחיל להראות התרגשות. הראל מעורב בעבודה שלי במשרד עורכי דין שבו אני מתמחה. זה משהו שאני עושה כמו פול טיים. להופעות שלו אני חושב שזה שונה בין תצוגה שאני צועד בה לבין הופעה ש... הראל היא כולה יצירה שלו ועובד עליה המון זמן. כל אחד והעבודה, הליבת עבודה שלו. ואלה, לכולם, אני שקעים לכל מראיך. אני ימים זורמים אליך. אני ציפור.